תשאירו כמה שאנחנו חברים טובים! אוי, תשאחי להם את השירות הזה! אם את הזוג הזה, אם את הזוג הזה חתונה, קחי את הלב שלי בתנה, ובואי נהיה הזוג הזה. כל הדיבור הזה מיותר, והדיבור שלנו מוכר. לא, דווקא זה כנראה? הנה, לא! אפשר לבוא לבקר אצלכם בסלון? שלום. לא רוצה, אני לא מצטערת איתו. אפשר לבקר בבית שלכם שנייה? כן, סתם בית. אוי, בית נחמד. זה לבית? אפשר לבקר בבית שלכם? בטח, הבית שלנו פתוח. או, איזה בית ענק. זה רק לתיקים. אחרי שירת גשם הם יבואו לעזור. ועד אז. מה זה צלם את אבנה? שלומית, לכו למחסה, יורד גשם. אנחנו יכולים לסגוף לו, אין לנו... מהר. מילקי בגשם. חבר'ה, תעשו שלום. תודה רבה, שני. מה הייתי עושה בלעדיי? שבמדבר,
איזה שיר, איזה הופעה!